שלי בטיפול, יש פה אחד שיושב, הקושי הזה, ריח קורקום. אני מתה. מה זה, אנשים לא מתקלחים? שירה, תגידי שלום. שלום, שירה. אני מבקשת לקנות מים וסבון ולשפשף את הגוף לקראת יום כיפור. אלוהים לא אוהב חנג'ין. מה זה, הם גמרו על הריחה הזאתי. אתם רואים את זאת עם הכוס? יש לה ריח של דגים שהתייבשו שנים באגם. היא לא יכולה, אני נחנקת, חברים. היא העיקר עם הכוס שתייה והריח, הבא. אבויה. על הריחה. אני לא יודעת למה היא לא מתקלחת. סמדי, אני אשלח אותך אליה שתקנה סבון בליפה. ריח לדגים, הדגים המוסר שהתייבשו בים. אימא, איזה סיוט לעלות באוטובוס. והנהג, העיקר הוא נוהג, לא מעניין אותו. מי יתקלח, מי לא יתקלח. אמא, אני עומדת... סמדי, זה לא... סמדי אמר שולחת לך סבון, והסניטר אלי אמר ביקש תגיעי למחלקת אבוק אוויר, שם איפה שהוא מביא את הביתים. למה יש לך ריח של גופה? סמדי, זה לא... סמדי, העיקר עם הכוס. והקשית... מה בושה? בושה מה? לעלות אנשים חנג'ין? מה בושה? אתה אל תתערב בכלל. או שהתכוונת בושה על הסירחון. העיקר היא עם הקש ועם לקקת. והריח הבאה הצריכה את כל האוטובוס, אבויה. יאללה, אני ארד לפני שאני אלך באמת לאלי עמר, ייקח אותי לאבו כביר עם הגופה.